שלום לכם. ירושלים עם אלפי שנות היסטוריה עברה כידוע אין ספור גלגולים ומהפכות, אבל דומה שבעשורים האחרונים העיר משנה את פניה כמעט מדי יום, עוברת תנופת פיתוח ובנייה מאוד משמעותית, ועל זה בדיוק אנחנו רוצים לדבר עם מי שמתמחה בענף הנדל"ן המקומי הירושלמי, העורך דין אריאל מרסקי. שלום. שלום גדי. בעלים של קבוצת רימקס חזון בירושלים. איזה שינויים העיר עוברת היום? אז בעצם ירושלים היסטורית מחולקת לשתי ערים מבחינה נדל"נית. יש את ירושלים העתיקה עם המון היסטוריה, עם המון קדושה ועם המון מסורת. יש יהודים מכל קצוות העולם שרוצים להחזיק באיזושהי דירת נופש בירושלים, דירה שהם יוכלו לבוא אליה בחגים. מעבר לזה יש גם את ירושלים המודרנית, ירושלים שהיא עיר עם פארקים יפים, עם בתי ספר מהטובים בארץ, עם איכות חיים ברמה הגבוהה ביותר. ובעצם שתי הערים הנפרדות האלה מבחינה נדל"נית לעולם לא נפגשו. העיר עוברת שתי שינויים מרכזיים. השינוי הראשון, כל הכבישים והמדרכות בעיר שופצו בשנים האחרונות. בנוסף לזה יש את הרכבת הקלה, ויש את הרכבת המהירה לתל אביב שמחברת אותנו למרכז תוך 26 דקות. השינוי השני בעצם קורה בעקבות מלחמת חרבות ברזל, והאנטישמיות הגואה בעולם. ופתאום אותם תושבים מחול שבעבר היו קונים דירה קטנה כדי לבוא לנופש, עכשיו הם מסתכלים כבר על בית מגורים שהם יוכלו לעלות אליו בעתיד. ולכן בפעם הראשונה בעצם שתי הקהלים האלה נפגשים, ולכן הם בעצם מתחרים על אותם נכסים עם הישראלים, מה שמביא לעלייה מאוד גדולה בביקוש וגם בעלייה במחירים. איך נראית היום הפעילות שלכם? רימקס חזון היא בעצם קבוצה של 3 משרדים. יש לנו בעצם 40 סוכנים במשרד, שכל סוכן הוא מומחה לאזור מסוים, לשכונה, לקבוצת שכונות או לקבוצת רחובות. אנחנו מאמינים שכדי להיות מומחה בשכונה אי אפשר לתפוס את כל העיר. צריך להכיר את השכונה לגמרי, לדעת את הקהילה, להכיר את העסקאות שעשו בעבר, את כל הטבעות העתידיות. ורק ככה אפשר לתת ללקוח תמונה מלאה. בעצם לקוח, מוכר או רוכש נכס, צריך מהסוכן שלו 2 דברים עיקריים. הראשון זה קשר אישי, והשני זה מקצועיות. הוא צריך סוכן שהוא סומך עליו, שהוא יודע שהוא דואג לאינטרסים שלו, שהוא מכיר אותו ושהוא יודע מה העדפות שלו. אבל מעבר לזה, הוא צריך לדעת שאותו בן אדם שהוא סומך עליו, הוא גם איש מקצוע. שהוא מכיר את העבודה, שכשהוא נותן לו תמחור נכס, אפשר לסמוך עליו. אז בעצם אצלנו, מאחורי כל סוכן, ישנה מערכת מקצועית במשרד. כל סוכן עובד לפי תוכנית שיווק וניהול נכס מסודרת. וכל פעם שיש לו איזושהי שאלה או התלבטות, יש לו מנהל מקצועי במשרד שיכול לענות לו על זה, ולדאוג שבסוף הלקוח מקבל גם בן אדם שהוא סומך עליו, וגם את הרמה המקצועית הטובה ביותר, כמו שאנחנו מצפים מסוכני. איך הצוות שלכם ברימקס חזון מכשיר את הסוכנים עצמם? יש לנו מערכת של קורסים והכשרות, שאנחנו ייבאנו אותם מרשת רימקס הבינלאומית בארצות הברית, ואנחנו תרגמנו את זה והתאמנו את זה לשוק ולקהל הישראלי. הסוכנים שלנו עוברים קורסים וליווי אישי, וכשהם מסיימים את ההכשרה הזאת, אז הם בונים תוכנית עבודה מסודרת, שבו הם בוחרים שכונה, ובוחרים קהל לקוחות מסוים שהם רוצים לעבוד איתו. אנחנו מתאימים ללקוח את אותו סוכן שאנחנו חושבים שייתן לו את המענה הטוב ביותר. ועוד מילה קצרה לסיום על הפרויקטים הייחודיים שאתה היית רוצה לציין כאן, שלכם. יש לנו פרויקט חדש, מאוד מאוד מעניין בהר חומה, זה פרויקט של דיור מוגן. אבל זה דיור מוגן במובן הכי פחות מתערב של המילה. בעצם דיור מוגן אומר שכל מי שגר בבניין, חייב להיות מעל גיל מסוים, ושהבניין מציע מגוון שירותים מעבר לבניין רגיל. הקהל שלנו פה בהר חומה זה אנשים יותר צעירים, זה אנשים בני 60, שהילדים והנכדים שלהם גרים בהר חומה. ועכשיו כשהם מתבגרים, הם רוצים למכור את הבתים הגדולים שלהם, ולעבור לבניין חדש עם כל התוספות האלה, עם האפשרות לקבל שירותי הסעדה וכביסה וניקיון וחדר כושר. קהל נוסף שמתעניין בדירות האלה, זה בעצם קהל המשקיעים. אנחנו יודעים להציע מחירים מאוד מאוד אטרקטיביים, ותנאי תשלום מצוינים. אז ננסה לסכם שבין העולים בחו"ל לתושבים המקומיים, ירושלים מתברר ממשיכה לאסוף אליה מגוון של תושבים חדשים, ואריאל מרסקי מקבוצת רימקס חזון סבור שבשנים הבאות אנחנו צפויים לראות עלייה חדה
בביקוש לנכסי מגורים בירושלים, בהתאם, לצערנו, לשמחתו אולי, גם עלייה במחירי הנדל"ן, לא לשמחתו. לא לשמחתו, אבל מה שטוב ללקוח, טוב לך. נכון. תודה רבה. תודה רבה, גדי.